שלום לכולם, ברוכות הבאות לעיניים על עזה. סדרת הרצאות דו-שוביות המשלבת למידה עם מחאה ומבקשת להציף עניינים שראויים לתשומת ליבנו, לספק אינפורמציה, לאתגר את השיח השגרתי ולמחות נגד המדיניות הרת האסון שממשלת ישראל מובילה. בשבוע שעבר הקדשנו את שתי הרצאות להתעוררות ולהתארגנות בקרב הפלסטינים אזרחי ישראל נגד המצב הקיים והאלימות המשתוללת. ברור שזהו תהליך ושזה ייקח זמן, וכמובן צריך גם שהמדינה והמשטרה יתעוררו וישנו את התנהלותם ולא רק הציבור הערבי. העובדה המצערת היא שהשבוע שעבר היה אחד המדממים בהיסטוריה, לא פחות מ-12 נרצחים בשורה של תקריות ירי בצפון, במרכז ובדרום. החברה הפלסטינית הערבית בישראל נקרעת לגזרים, מתפוררת, וגורמי המדינה מגיבים באדישות ובאפס מעשה, או גרוע מזה, בשמחה לעד ועידוד סמוי לאלימות. לפעמים גלוי אפילו. באותה עת השיח הציבורי המיינסטרימי בישראל נוטה להאשים את הקורבנות ולייחס את האלימות לתכונות וכשלים של החברה הערבית לבדה. דווקא אל מול נטייה רווחת זו להאשים את הקורבנות, חשוב להעיר התארגנויות ופעולות שיוצאות מלמטה, מאג'נסי של יחידים כמו בסכנין ומהתארגנויות בחברה האזרחית. לאור כל זאת חשבנו שחשוב להקשיב לדבריו של עורך דין רידה ג'אבר, יושב ראש מרכז אמ"ן למאבק פשיעה ובאלימות בחברה הפלסטינית. רידה הוא בעל MA במדיניות ציבורית מאוניברסיטת תל אביב ואוניברסיטת נורת'ווסטרן, ומשלים בימים אלה לימודי הדוקטורט שלו באוניברסיטת אל-קודס. מרכז אמ"ן שהוא יסד ועומד בראשו לא רק מתעד את האלימות המשתוללת לא, אני לא ייסדתי אותו, אני ניהלתי אותו. אני שהוא היום חבר ניהל, הנהלה. אוקיי, סליחה. הוא פועל גם כדי לגבש מודלים לפעולה קהילתית נגד האלימות. הוא משקיע מאמצים בהנעת המנהיגות הארצית והמקומית של החברה הפלסטינית בישראל לפעולה נגד האלימות המשתוללת, וזאת במקביל להנעת גורמי מדינה ואכיפה לפעולה מצידם ולשיתוף פעולה עם ההנהגה הערבית. אז כנהוג אצלנו, קודם כל תודה רבה שהצטרפת אלינו. תודה על רידד, ההזמנה. אנחנו מחכים לשמוע. אני רק מזכירה שכנהוג אצלנו רידד ידבר במשך 8 דקות, ולמחר מכן נשאיר זמן לשאלות ותשובות באמצעות הצ'אט. אז אם יהיו לכם שאלות, אתם מוזמנים כבר עכשיו לשים את השאלות בצ'אט. תודה רבה, הבמה שלך. תודה על ההזמנה. אני אתחיל ממילה שאמרת ואני אצלול לעניין הזה בזמן שהוקצב לי. אמרת החברה הערבית מתפוררת, אז זה לא ככה. התיאוריה שאני רוצה להנגיש אותה עכשיו דווקא הפוכה. כאילו כל הזמן גם הערבים אומרים על עצמם שהם חברה שהיא מתפוררת ולכן יש פשיעה ואלימות. הגישה שלי היא הפוכה. דווקא בגלל שהחברה הערבית היא חברה השתנתה לטובה. התהליכים החברתיים הם עצומים מבחינת ההצלחה. יש לנו מעמד ביניים שהתעצם בצורה משמעותית. השכלה, מעמד נשים, עניין של כניסה לשוק, עבודה בהייטק. הרבה ממדים בתוך החברה הערבית הם ממדים של הצלחה, והצלחה מאוד משמעותית. הטענה שלי היא שהשינוי המבורך הזה יש לו תוצאות שליליות. התוצאות השליליות האלה, התהליך הזה לא נתקל במבנה של המדינה שייתן מענים למשהו השלילי שנוצר מהתהליכים החיוביים האלה, וההצטברות שלהם בקרקעית של החברה, ההצטברות של הדברים האלה השליליים, הם שהצמיחו את הקרקע הפוריה לעניין של פשיעה ואלימות. אני אתן דוגמה מאוד פשוטה, עניין של אינדיבידואליזם. כי ברור שהעניין הזה שהאדם ערבי, האזרח ערבי, בתוך הקהילה המסורתית שלו בעבר, אחר כך בתהליכים מסוימים מוצא את האינדיבידואל שלו ומפתח עצמאות, גם מבחינת כלכלה, מעבר לעניין של המבנה של תא משפחתי מסורתי, לעבוד אצל האבא. אני נסמך על העניין של מבנה חמולתי בהיררכיות, בסמכויות ודברים כאלה. דווקא העניין הזה של האדם שמוצא את עצמו כאינדיבידואל ויש לו יכולות למוביליות חברתית, זה דבר מאוד מאוד משמעותי.
עכשיו, העניין של אינדיבידואליזם בא על חשבון של הקהילתיות שהייתה לנו ושמרה על החברה הזאת מתופעות של אנשים שבעצם מתחילים להיכנס לתוך ואקום שיצרה אותו ההתכנסות לעצמי ולא להישאר בתוך הקהילה. הוואקום שנוצר, מי שהיה צריך למלא אותו, זה המדינה. כאילו אם אתה חיית במצב מסורתי של היררכיה מאוד ברורה, המדינה המודרנית, מדינת ישראל, באה ובעצם שאבה באופן הדרגתי, אבל שאבה את מבנה הסמכויות האלה, המבנה המסורתי, ובעצם שטחה את מבנה הסמכויות. האינדיבידואל מצא את עצמו, עכשיו האינדיבידואל הוא לא חלק מהחברה, החברה לא שולטת עליו, אלא האינדיבידואל מול החברה. עכשיו, מי שבמדינה המודרנית צריך לקיים, למלא את החלל שנוצר מהסמכויות הלא פורמליות האלה שהשתנו, זה היה המדינה בכל מיני מהלכים של אכיפת חוק. כאילו אם במבנה המסורתי לפני 30 ו-40 שנה, אם מישהו בטייבה היה עושה מעשה של עבריינות במרחב הציבורי, המבנה המסורתי הזה, הלא פורמלי, היה קורא לו לסדר, המבנה הזה היה אוכף את הסדר החברתי. במבנה המודרני, המדינה צריכה לעשות את זה, והיא לא עשתה את זה. לאורך השנים, מ-48' ובצורה יותר משמעותית, אחרי סיום המשטר הצבאי, 67' והלאה, השינויים האלה החברתיים, לא מולאו, החלל הזה שהשינויים גרמו, לא מולא על ידי המדינה מבחינת מבחינת המרחב הציבורי, שליטה על המרחב הציבורי, אכיפה, שהמבנה החברתי היה מספיק חזק כדי למלא אותו. עכשיו, לאורך השנים יש לאט לאט הזליגה של העבריינות בתוך החברה. עד שנות ה-90, עד אמצע שנות ה-90, פחות או יותר התהליכים האלה שאני קראתי אותם עדיין היו במסגרת לא מאותגרת מבחינת כוח עברייני. בשלב מסוים בשנות ה-90, המחצית השנייה של שנות ה-90, נוצרה תחילתה של גל של עבריינות, שבעצם למדה, היה תחילתה של למידה מהעבריינות היהודית ביישובים היהודיים. כי עד אז רמת הפשיעה בחברה היהודית הייתה פי כמה מהחברה הערבית. עכשיו, הלמידה הזאת לאט לאט מתחילה, עבריינים מתחילים ללמוד שעבריינות בוואקום שנוצר מטעם המדינה, היא נותנת להם דיבידנד כלכלי מאוד משמעותי, דיבידנד של שליטה על משאבים של החברה, וגם החלק המשמעותי שעסק בפשיעה ועוסק בפשיעה, הם אנשים שהתרסקו בריבוד החברתי. נוצר מעמד ביניים ויש מעמד שהתרסק בתחתית החברתית, זה המעמד, הצעירים שלו, מצאו בתוך העבריינות מפלט למוביליות חברתית, שלא הצליחו לעשות את המוביליות הזאת במבנים החדשים שמצריכים השכלה, משכילים כניסה לשוק העבודה ומיומנויות מסוימות. הרקע שלך היה צריך לעזור לך בקטע הזה. חלק מהצעירים האלה מתחילים למצוא בפעילות עבריינית, מתחילים למצוא גם כסף, גם מעמד וגם משמעות עצמית בתוך ארגוני הפשיעה שסיפקו את העניין הזה, שלא סיפקה אותו החברה שהשתנתה מבחינת המבנה הקהילתי העמוק שלה בצורה משמעותית. בינתיים כל הדרישה שלנו הייתה בשלב מסוים, אוקיי, יש בו בעיה של אכיפה, יש בעיה של שיטור, יש בעיה של חינוך, יש בעיה של תשתיות, אנחנו מבקשים כאזרחים, מבקשים מהמדינה שתעשה מעשה וגם תאכוף את החוק וגם את הסיבות העמוקות של מזינות את הפשיעה, שהמדינה תתחיל לטפל בעניין הזה. כאזרחים, האזרחות הייתה הממד המשמעותי בדרישה שלנו. המדינה הייתה במקום אחר לגמרי. וידה,
כן, אוקיי. דקה, אני רק מסכם כעניין, מצוין. הפשיעה היום, איך שאני גוללתי אותה, היא שאלה של אזרחות. היא לא שאלה של, כי אנחנו, כל הדברים שדיברתי עליהם של מעמד ביניים, של שינוי בתא המשפחתי, קרה בכל מקום. אנחנו לא חידוש בעניין הזה. החידוש שלנו, שבעצם אין לנו גוף, המדינה, כאזרחים שלה, לספק לנו מה שאיבדנו בדרך הזאת של עליית ההצלחה, והופקרנו בעצם לידי קבוצות של עבריינים שהתחילו להבין, החברה הזאת השתנתה, המדינה לא קיימת, החברה כגוף לא קיים, אז אנחנו נכנסים ושולטים על המשאבים שלה, ושולטים גם על המרחב שלה, ולאט לאט יש כניסה די משמעותית גם לשלטון המקומי הערבי, שמספק עכשיו חמצן, לא חמצן, מספק את רוב העושר באופן די משמעותי של קבוצות העבריינות בתוך החברה הערבית. ולכן השאלה היא לא שאלה של, אם אני מסכם אותה, יש בו תהליכים חברתיים, לא נתקלו במבנה של מדינה שבעצם מספק תשובה לשינויים החברתיים האלה. אנחנו, החברה נפלה באמצע, בוואקום הזה, ומישהו שניצל אותו, ניצל אותו, והוא יודע לנצל אותו כי הוא למד מהעבריינות בחברה היהודית שהייתה מאוד מאוד מתוחכמת, גם מבחינת שימוש בכוח, גם מבחינת שימוש והנשקים וגם מבחינת התפיסה הכלכלית של הפשיעה המאורגנת בתוך החברה הערבית. זה על קצה המזלג, רק לתת איזושהי מפה, מה הסיפור בעצם בתוך העניין הזה. תודה רבה, זה היה מרתק, אבל יותר חשוב באמת נתן לי כבר זווית חדשה לראות את הדברים. יש לנו פה כבר שאלות, שואל עידו, אומר, אתה תיארת מן תהליכים שהם כבר לקוחים הרבה שנים שהם הגיעו, והם גם ארוכי טווח. מה עכשיו, מה אתה חושב במצב האקוטי שבו אנחנו נמצאים, בהינתן שהמדינה שלנו היא המדינה והממשלה היא הממשלה, איזה מנגנונים אחרים קיימים, זאת אומרת, והם כנראה לא יתגייסו לפעולה הזאת, איזה מנגנונים קיימים ברמה הקהילתית או שאתם מקדמים באמ"ן? אני חושב שהעניין של ההתארגנות החברתית, ארגון החברה פנימה, לא ברמה הרגילה אלא ברמה העמוקה של החברה. זה שכונות, זה לארגן את מעמד הביניים, זה שמעמד הביניים שלנו יהיה יותר מעורב מבחינה חברתית, כי מעמד הביניים לא כמעט, באופן משמעותי, הדיר את עצמו מלתרום לחברה. רוב המעמד הביניים שלנו בעצם הוא חלק מהשוק הישראלי. ולכן הוא תורם יותר לכלכלה הישראלית, אבל הוא לא חוזר בהיזון חוזר לחברה שלו, מתחיל לפעול כקבוצה של מעמד ביניים שיכול להרים את החברה ולארגן אותה. אני חושב שיש פה עניין של איך האנשים האלה במסה שלהם, ביכולות שלהם, שהן יכולות אדירות, גם כלכלית וגם מבחינת יכולת להתניע תהליכים, לדעתי ארגונם באופן משמעותי יכול באמת לעזור לבינוי החברה מחדש. ולכן הדבר המרכזי שאני חושב עליו בעניין של הפשיעה הוא אולי הבעיה המרכזית של הפשיעה בחברה הערבית, זה אם אני משווה את זה לחברות אחרות, החברות האחרות נוצר סוג אחד של פשיעה, ואז אתה יכול להתביית על הסוג הזה ולשלוט בו. בחברה הערבית ברגע מסוים כמעט כל סוגי הפשיעה צצו באופן שהוא עשה סוג של כאוס מבחינת היכולת של החברה להפריד בין הסוגים של הפשיעה. יש פשיעה מאורגנת, יש פשיעה שהיא של קבוצות קטנות, יש פשיעה שקשורה לקרקעות,
יש פשיעה שקשורה לפוליטיקה המקומית, יש אלימות במשפחה, יש אלימות קהילתית של שכנים בגלל כל מיני משאבים מסוימים שהם מתחילים להידלל בתוך החברה, ואז המאבק על המשאבים מתחיל לייצר מתחים בתוך החברה. הארגון החברתי הזה והעבודה החברתית לא יכולה לטפל בקצה של הפשיעה המאורגנת של עבריינים שהם יש להם יכולות מדינתיות היום. יש להם כוח כלכלי עצום, יכולות של מיליטריזם כזה בתוך החברה, אבל הרצף האחר של סוגי פשיעה שמזין את הפשיעה המאורגנת, יש לו קשר, יש דיאלקטיקה בין הדברים, יש דברים שהחברה בהתארגנות שלה, ביכולת הקהילתית שלה, לייצר תהליכים אחרים שיכולים כן לטפל בבעיות האלה. אני חסיד הגישה שאם אנחנו הולכים בארגון החברתי העמוק הזה, זה יכול להצר את היכולת, את שדה המחיה של ארגוני הפשיעה, וגם לקלוט את צעירים וגם לקלוט כל מיני, בעצם כל הסכסוכים החברתיים, ארגוני הפשיעה התלבשו עליהם, מתחילים מהם לקבל כוח, כי הם הריבון היום שבעצם פותרים בעיות לאנשים. אם אנחנו פותרים את הבעיות האלה בקהילה, אז אתה לקחת גם, כאילו, סוג המחשבה הזה, הוא צריך לחתוך עם אנחנו ממתינים למדינה, אוקיי? יש לנו פה עוד, כן. מצוין, ויש אני, ממש בהמשך לדברים האלה, אני רוצה לשאול עוד כמה שאלות שכבר הצטברו כאן. קודם כל, שואל קובי באמת על השוואות עם מקומות אחרים בעולם. כן. אם אתה מכיר מודלים כאלה של התערבות ושל תופעות, אבל גם שואל אהוד לגבי היחס למשטרה. זאת אומרת, האם המשטרה, כיוון שהיא המשטרה של המדינה, היום היא בכלל המשטרה של בן גביר, האם אין בעיה עם שיתוף פעולה עם המשטרה הציונית, עם המשטרה שנחשבת לאויב של החברה ולא לאויב של הפשיעה דווקא? העניין של המשטרה הוא היסטורית, אנחנו בבעיה איתו, אבל גם היחס הזה השתנה לפי רגעים מסוימים. אני בעצמי, בדרך מרכז אמ"ן, והיינו בפגישות עם המשטרה כל הזמן, החברה הערבית, אנחנו בסיטואציה כאוטית כזאת, אנחנו רוצים את המשטרה. עכשיו, והמשטרה, במקום להגיד, תשמע, אנחנו נכנסים ופותרים את הבעיה, המשטרה תגיד, תשמע, אני מדבר עכשיו על 2012-2013. המשטרה אומרת, זה לא בעיה קריטית. כאילו שאתם מדגישים בעיה שהיא לא קיימת בממדים שאנחנו אמרנו שהיא תתפוצץ כמו שהיא התפוצצה עכשיו. ולכן המשטרה כמעט לא עשתה שום דבר. המשטרה נשארה סוג של פיקוח על החברה הערבית, סוג של שליטה על החברה הערבית. כל עוד זה לא הפריע לחברה היהודית, בעצם אנחנו לא מתערבים. יש בעיות קהילתיות, זה עניין של תרבות, זה המיינדסט של המשטרה, ולכן הפעילות של המשטרה כמעט לא הייתה. יש אגדה שצריך להתמודד איתה, אני לא יודע למה, אבל האגדה הזאת תפסה, שבעצם החברה הערבית לא רוצה משטרה. מי לא רוצה משטרה? לא רוצים את המשטרה בכובע הביטחוני שלה. כי המשטרה אצלנו יש לה שני ראשים. יש קטע ביטחוני, ויש את הראש של האזרחי. אנחנו אומרים, אנחנו אזרחים. אנחנו רוצים שתטפלו בנו כאזרחים, לא כמושא ביטחוני של אנשים שמאיימים על ביטחון המדינה. ואז אם יש לי אקדח שהוא ביטחוני, אז אתה בא ומחתר את היישוב שלי ואתה רוצה לזה. אבל אם אתה יודע שהוא פלילי, אתה לא עושה שום דבר, ועניין של הנשקים מאז 2000 והלאה, מתחיל להשתולל ברמה כזאת שהוא פקטור מרכזי בפשיעה בתוך החברה הערבית. ולכן אנחנו רוצים משטרה שתשטר כאזרחים, לא תשטר כגוף שבעצם הזרוע הארוכה של שירותי הביטחון בכחול, אוקיי? שעכשיו הגבול הזה, בן גביר בעצם מחק אותו. העניין האזרחי כמעט נעלם בפעילות של המשטרה.
בן גביר, אם הוא אתה רוצה יכול להרוס רק, בית, ממש מגיעים כי כבר 500 נגמר לנו שוטרים. הזמן, כן. באמת אולי להוסיף פה מילה על הדיבור על השב"כ, על הכנסת השב"כ לטיפול... מי מדבר איתנו להכניס את השב"כ? מדברים איתנו על להכניס את השב"כ, זה הימין בישראל. כאילו, אם אני יודע, אם עניין האזרחות הוא אמיתי, אתה מתחיל לחשוב, וואלה, האנשים האלה במסגרת האזרחות ישמרו עליי. ואז אם יש פעילות מסוימת של שב"כ, אני מתחיל לא לחשוד. אבל כאשר בן גביר או יושב ראש ועדת ביטחון הפנים או הביטחון הלאומי, אלה אנשים שאומרים לי באופן די גלוי, אתה לא, אתה לא אזרח, הנוכחות הפיזית שלך במקום הזה, יש עליה סימן שאלה מאוד גדול. החירויות שלך, אנחנו זה. אלה אנשים שמציעים לי שאני, מיעוט כזה, בוא תסכים על השב"כ. אני לא יכול להסכים על זה. ולכן שאלת השב"כ גם היא שאלה של התרסה. היא לא שאלה של אנחנו רוצים לפתור לך את הבעיה. כי המדינה יש לה את היכולות, בעצם המשטרה יש לה יכולות לטפל בפושעים, השמות הם ידועים, הכל ידוע, השב"כ התוספת שלו, אני לא מתנגד שייתן כלים למשטרה לעשות את זה, אבל כשב"כ, כמשהו שמנגנון שהוא בעצם לא מנגנון שבתחום האזרחות, אלא מחוץ לאזרחות, כאזרח סוג ג' או ד', שאני אסכים לזה, זה בעצם בקשה שהיא די מוגזמת, ואני לא יכול להסכים לה. זה הטיעון בתוך החברה הערבית. לא רגע, למחוק את הקו, בחברה הערבית מאוד מתעקשים על הקו הזה שמפריד בין אזרחות לבין לתפוס אותנו כאויב. אוקיי? שב"כ כבר מסמן אותך כי אתה מושא, לא עניין של פלילי, הזליגה שרואים אותה בעקבות המלחמה. אתה כותב פוסט בזה, אה, אבל עבריין שהשתולל בטייבה, לא מעניין. אבל אם כתבת משהו על עזה, אתה מוצא את עצמך מאחורי סורג ובריח. ולכן השאלות רגע, הן שאלות עמוקות בעניין של השב"כ, זה לא עניין מבצעי, זה עניין בליבת המהלך של האזרחות שלנו. תודה רבה מאוד. זה היה בבקשה, היה מאתגר גדוש. בדקות לעשות דבר כזה. עשית את זה מצוין, עשית את זה מצוין, כי נתת לכולנו מסגרת מחשבתית חדשה ודרך להתבונן על הדברים, ואנחנו מאוד מאוד מודים לך תודה על ההזמנה, ומודות לך. אני נהניתי. גם, גם אני, ואני מודה לך בשם כולנו. ביום חמישי יהיה כאן פרופסור אריאל הנדל מבצלאל, שידבר איתנו על ההרס המסיבי בעזה והקשר שלו לקולוניאליזם התיישבותי. אני מאוד מודה לך שהצטרפת אלינו. תודה תודה, לכולכם תודה. שהייתם כאן. להתראות ביום חמישי בעיניים על עזה. תודה רבה.